שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע פסח בא. שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע פסח בא. תפרו, תפרו. יופי, קערת החמץ מוכנה. חייבים לנקות, חייבים לסדר, לקרצף, להבריק, שיהיה פה כשר. כי חג הפסח קרב ובא, והמלאכה כל כך רבה. באמת, יש לי כל כך הרבה עבודה. אני חייבת לקרוא ליויו. יויו! Hello, hello. My name is יויו. Hello, רינת. שלום, יויו. יויו, יש לי המון עבודה. אתה רוצה לעזור לי? Help? Yes. מצוין. אז הנה לך דלי. והנה מטלית. ואתה יכול להתחיל לקרצף. עכשיו שניקינו את המטבח והכל נקי וכשר לכבוד חג הפסח, אפשר להתחיל. פסצ'ק? פסצ'ק? יויו, מה זה פסצ'ק? פסצ'ק. אתה מתכוון להגיד פסח. יס. אתה לא יודע מה זה פסח? נו. אז יש לי רעיון נהדר. אני אספר לך את סיפור חג הפסח. סטורי! יויו! סטורי! סיפור! אז תקשיב. לפני המון המון שנים, בני ישראל היו עבדים לפרעה מלך מצרים. והמלך פרעה היה רע ואכזר. והעביד אותם בפרך. והגרוע מכל, הוא לא הרשה להם לגדל בנים, רק בנות. כל הבן הילוד, היאור תשליחוהו. באותה תקופה, נולד בן, תינוק, לאישה עברייה ושמה יוכבד. כדי להציל את התינוק שלה מידי המצרים, היא החביאה אותו בתוך תיבה קטנה, ושמה את התיבה בנהר. והתיבה שטה לה במים. דומם שטה תיבה קטנה על היאור הזך, ובתיבה משה הקטן, ילד יפה ורך. ובתיבה משה הקטן, ילד יפה ורך. הס הגלים השובבים, משה הקטן לא יתבח
באותו הזמן ירדה בת פרעה לנהר, ופתאום היא שמעה בכי תינוק. בייבי, קריינג, בייבי, בייבי זה תינוק? לפתע היא ראתה בין קני הסוף תיבה, ובתוכה תינוק, כזה חמוד, עם עיניים גדולות וחכמות, ולחיים ורודות ומתוקות. היא משתה אותו מן הנהר, וקראה לו משה. משה גדל בארמון, בארמון פרעה, והפך להיות נסיך, נסיך מצרים. בני ישראל עבדו כל כך קשה, עד שלא יכלו לסבול עוד. אתה יודע מה הם עשו? לא. הם קראו לאלוהים. הם התפללו. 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 ואלוהים שמע את תפילתם, ובחר במשה הגדול שיציל את בני ישראל מפרעה, ממצרים. משה הלך אל פרעה, וביקש ממנו שישחרר את בני ישראל. פליז. פרעה סרב. Oh, no. בשום פנים ואופן לא, הוא אמר. ואלוהים העניש אותו, וגם את המצרים. הוא נתן להם 10 מכות, מכות מצרים. והמכות פגעו בכל מצרים, אך למרבה הנס הגדול, הם לא פגעו בבני ישראל, בכלל. אלוהים דילג, פסח על בתי בני ישראל, ולכן קוראים לחג הפסח, פסח. הוא פסח, פסח. יו-יו, פסח, פסח. פסח יו-יו. פסח. יופי. לבסוף, פרעה השתכנע כמובן. הוא שחרר את בני ישראל ממצרים. מעבדות לחירות. יו-יו. יו-יו, אני חושבת שמתחשק לנו לחגוג. יו-יו! הדבר הראשון שצריך לעשות הוא להכין את קערת ליל הסדר. קערת ליל הסדר. יו-יו, בוא תראה מה יש לנו פה. כרפס, מרור, ביצה, חזרת. וזרוע. זרוע. ומה חסר לנו? חרוסת. כבוסת? כבוסת? לא, יו, יו. לא כבוסת. חרוסת. חרוסת. כן. חרוסת. חרוסת. חרוסת זה כמו ממרח. עם שקדים ותמרים ואגוזים וצימוקים. ימי! החרוסת דומה לטיט. היא מזכירה לנו שבני ישראל עבדו במצרים בטיט כדי לבנות את הפירמידות. יו-יו, אתה יודע שבני ישראל בנו פירמידות? אתה רוצה שנכין חרוסת משלנו? יס! אז מתחילים. מה אנחנו צריכים? כדי להכין חרוסת טעימה, צריכים מצרכים. צימוקים. אגוזים, ממרח תמרים, וסילן. סילן זה דבש מתמרים. עכשיו, יש לנו כאן מין כלי מאוד מאוד יפה. וואו. קוראים לו מכתש ואלי. ובו קודשים את האגוזים. רוצה לראות? אני לוקחת מספר אגוזים. ומתחילה לקטוש. צימוקים. ממרח התמרים שלנו. רוצה לטעום? סוויט! סוויט? סוויט זה מתוק?
קצת דבש תמרים? סילן. סילן, נכון. ומערבבים הכל ביחד. ימי. והחרוסת שלנו מוכנה. ועכשיו נשים את החרוסת במקום שלה, ואני חושבת שהגיע הזמן ללכת ולהכין את שולחן הסדר שלנו. Let's go! שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע, פסח בא, שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע, פסח בא. חג שמח! שלום ילדים! שלום רינת! שלום, שלום. ברוכים הבאים לליל הסדר של רינת ויויו! Happy Pesach! Happy Pesach! Happy Pesach, יויו! ילדים, אני רוצה לספר לכם שלחג הפסח יש עוד שם. קוראים לו חג המצות. יודעים למה? No. בואו נראה את המצה שלנו. תסתכלו עליה כמה שהיא דקה. רואים? כשבני ישראל ברחו מהמצרים, הם ירו ולא היה להם זמן לחכות עד שהבצק של הלחם יתפח. אז במקום לחם יצאה להם מצה. מין לחם דקיק כזה, שלא תפח. וכל הסיפור על יציאת מצרים כתוב באגדה. אתה רואה, יויו? רואים, ילדים? זוהי אגדה של פסח, ואותה קוראים בליל הסדר. ימי! יויו! יויו! אתה שותה את כל מיץ הענבים! חכה לילדים, גם אנחנו רוצים! אבל אנחנו שותים רק אחרי שאנחנו שואלים את ארבעת הקושיות. ילדים, אתם יודעים שבליל הסדר שותים ארבע כוסות ושואלים ארבע קושיות. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? מכל הלילות שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, חמץ ומצה. פשוט נפלא. וואו. Beautiful cup. נכון, יויו. וואו. זוהי כוס ממש ממש מהודרת ויפה. אתם רואים, ילדים? זוהי הכוס של אליהו הנביא. סבא שלי סיפר לי שמי שנשאר ער כל הלילה בליל הסדר יזכה לראות את אליהו הנביא שותה מהכוס שלו. וואו. כן, יויו.
נשאר ערים הלילה? יס. מבטיח? יס. תמיד רציתי לפגוש את אליהו הנביא. שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע פסח בא. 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 תפרו, תפרו, תפרו לי בגדים, כיסים מילאו, מילאו, מילאו כיסאי באגוזים. שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע פסח בא. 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 שאול, אשאל, שאול, אשאל, ארבע קושיות שעתו אשתה, שעתו אשתה, ארבע כוסות. שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע פסח בא. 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 וחוס גדולה וחוס גדולה, אם היא תביא לאליה, לאליהו הנביא. שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע פסח בא. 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 תפרו, תפרו, תפרו לי בגדים, כיסים מילאו, מילאו, מילאו כיסאי באגוזים. שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע פסח בא. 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 ועכשיו ילדים, יש לי הפתעה. זה האפיקומן. האפיקומן שלי. כן. אני אחביא את האפיקומן עכשיו, ומי שימצא אותו יקבל הפתעה. יויו! אז קדימה, לעצום עיניים. יויו, לעצום עיניים. נראה את כולם עוצמים עיניים. יויו, לא להציץ. לעצום, לעצום. עוד לא. עוד לא. עכשיו, אפשר לפתוח. קדימה, ילדים, לחפש. מי שמוצא ראשון מקבל הפתעה. מעניין מי ימצא את האפיקומן. מישהו מצא את האפיקומן? אפיקומן, כל הכבוד לך. ועכשיו, כמו שהבטחתי, מתנה! פרזנט! בבקשה, יויו. אחד מי יודע? אחד אני יודע. שניים
אני יודע. חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. יויו, איזה כיף! זה היה הסדר הכי קסום שחגגתי מימיי. תודה רבה לכם, ילדים, שבאתם לחגוג איתנו. ביי ביי. תודה רבה לכם. ביי ביי. להתראות, חמודים שלי. להתראות, להתראות. ביי ביי. ביי, תודה שבאתם. להתראות. ביי ביי. דרישת שלום לאבא ואמא. ביי. ביי. זה היה ליל סדר מיוחד, נכון, יויו? יויו? יויו, קום, קום. אליהו. כן. כן, יויו, אתה אמרת שתישאר ער איתי. יויו. יויו ישן. אבל אני חייבת להישאר ערה. הלוואי שאני אצליח לפגוש את אליהו הנביא. חרוסת לפסח. המצרכים: כף ממרח תמרים, 100 גרם צימוקים, 100 גרם אגוזים קצוצים וכפית סילן. חג שמח!